פה בין כותלי האוניברסיטה יושבים לפניך סטודנטים. אחד הדברים שפרסמתם בתקשורת בעקבותו זה הדוח שפרסמתם על הטייה הפוליטית מצד מרצים. עכשיו, לדעתך למרצה, מרצה לא ראוי שתהיה לו דעה פוליטית מוצהרת? זאת אומרת, איפה הדעה שלך נמצאת? טוב, אני לא יודע אם שמעתם את השאלה. כולם שמעו? היא שאלה אם אנחנו חושבים, בגלל שאחת הפעולות המרכזיות שאם תרצו התפרסמה איתם זה דוח שפרסמנו על הטיה פוליטית באוניברסיטאות, במיוחד במחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון, האם זה לגיטימי שמרצה יחזיק בעמדה פוליטית ויביע אותה בשיעור? אנחנו פשוט נחשפים לזה, אני מאמינה שהרבה פה נחשפים לזה גם, אז זו שאלה שמעניינת. אז בעיניי, התשובה היא שזה לגיטימי. מה שלא לגיטימי שזה יגיע רק מצד אחד. כלומר, במחלקה לפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון, כדוגמה, בשנה שעברה היו 9 מרצים מן המניין. 8 מתוכם היו חתומים על עצומות מאוד בוטות נגד ישראל. מחרם, דרך קריאות למאשימות את ישראל בטיהור אתני ועד קריאות לסרבנות. עכשיו, ציינתי על מה אנשים חותמים כי זה גם בא לידי ביטוי בשיעור בשביל שנבין. האם זה מותר שזה יהיה? כן, הבעיה היא שאין פלורליזם של עמדות. אם יש פלורליזם של עמדות ואל מול צד אחד נשמע גם הצד האחר, אז זה לגיטימי. כשזה רק צד אחד וזה נהיה במקום שהקריטריון להתקבל למחלקה או מצוינות אקדמית והופך להיות שהקריטריון להתקבל למחלקה הופך להיות העמדה הפוליטית שלך, אז אולי אנשים בחכמים ולא עדים בשמאלים. רגע. אני מבטיחה לכם שיגיע השלב שאתם תדברו, זה אפילו יגיע מהר ממה שאתם מצפים. תרשמו לעצמכם או תזכרו, זה באמת יגיע. אל דאגה. לא אני הגעתי לזה, המועצה להשכלה גבוהה הגיעה לזה. המועצה להשכלה גבוהה קבעה, גם אם זה לא נעים לך להגיד, אתה יכול לחזור להגיד שטויות, תקרא את הדוח של המועצה להשכלה גבוהה, היא קבעה שהרמה האקדמית באוניברסיטת בן גוריון, המחלקה לפוליטיקה וממשל, היא רמה מאוד מאוד נמוכה, עד כדי כך שלא צריך לתת להם, לא צריך לתת להם... זה מה שיפה עם פלורליסטים, הם אוהבים לתת לאנשים אחרים להתבטא. לסופו של דבר, נסיים את הדיון הקצר הזה כאן, מה שחשוב זה שבמחלקות יהיה פלורליזם של עמדות. ומי שלא נוח לו עם זה, אז יבדוק את עצמו למה לא נוח לו עם פלורליזם של עמדות. אני מאמין שכל העמדות יש להם מקום באקדמיה, אקדמיה זה מקום שצריך ללמד הבלים כמו שציונות זה גזענות, מותר ללמד הבל כזה, רק צריך שיהיה גם מישהו אחר שיסביר למה הדבר הזה הוא הבל. אם אין אותו, נוצרת בעיה.